שלום לכולם, מדבר ברק, מפורטל טכנאי מחשבים. היום אני אלמד אתכם על אפשרות מערכת. איך אתם בעצם יכולים לדעת איזה מעבד יש לכם ואיזה זיכרון וכיוצא בזה. בואו נלך בבקשה כולם להתחיל ונקליק על לוח הבקרה ולאחר מכן מערכת והבטחה. כעת נלחץ על מערכת קליק שמאלי בעכבר. רואים פה מערכת קליק שמאלי בעכבר. כאן אתם יכולים לראות מידע בסיסי אודות המחשב שלכם. לדוגמה, איזה Windows יש לכם? כאן יש Windows 7 Ultimate. איזה חבילת עדכון יש לכם? Service Pack 1, 2, 3, 5. מעבד, איזה מעבד יש לכם? אינטל קור TM i5 2450M, כמובן אם זה היה פחות ספרות כאן זה היה מעבד מדגם ישן יותר, אם זה היה ככל שהמספרים פה עולים אז זה דגם יותר חדיש. איזה זיכרון יש לכם? פה יש לכם סך הכל הזיכרון וכמה ניתנים לשימוש. סוג המערכת, איזה מערכת הפעלה יש לכם? 32 סיביות או 64 סיביות? עת מגע, האם יש עת מגע? שם המחשב, שם מלא של המחשב, תיאור המחשב, קבוצת עבודה, שכאן צריך לשים לב, שלושת האלמנטים הללו, שם מחשב, שם מלא וקבוצת עבודה. אם רוצים ליצור קבוצת עבודה בבית, אז חשוב שתהיה אותה קבוצת עבודה בכל המחשבים. כאן יש לנו את הפעלת Windows, המפתח המזהה של המוצר שלנו. בצד ימין יש לנו את מנהל ההתקנים, שזה כמו שאתם הראיתי לכם בעבר, מנהל ההתקנים זה כל התוכנות לדרייברים למעשה שלכם, התוכנות לחומרה, לחלקי המחשב שלכם, הגדרות עבודה מרחוק, אם אתם רוצים שחבר או שכן יעזור לכם בבחירת תקלה כלשהי, יש כאן אפשרות לסיוע מרחוק, עבודה מרחוק, הגנת מערכת, הגדרות מערכת מתקדבות וכיוצא בזה. זהו בגדול על מערכת Windows 7 Ultimate, על האפשרויות הללו באמת הסברתי לכם, ואני מקווה שנהנתם. אני הייתי ברק מפורטל טכנאי מחשבים. אם עוד לא נרשמתם לערוץ אתם מוזמנים לעשות זאת על ידי החץ למעלה נרשם. אם יש לכם איזושהי שאלה אתם מוזמנים לשאול באתר בפורום הטכנית את השאלה שלכם. רואים יש לכם שאלות פה. בנוסף לכך אתם יכולים גם לשאול בסרטון יוטיוב למטה בתגובות לשאול שאלות ולקבל תשובה. זהו, אני ממליץ לכם בחום להיכנס לפורטל, יש פה הרבה פורטל טכנאי מחשבים, פורטל מקף.com, יש לכם רואה פה הרבה דברים, הרבה תכנים, מאמרים מדריכים, יש לכם לדעת פתרונות, כמובן יהיה עוד המון, זה רק בהקמה עכשיו, סרטונים, יש הרבה סרטוני הדרכה, יכולים לראות, המון, פורום תמיכה טכנית, תוכנות להורדה, דרייברים להורדה וצור קשר אם אתם צריכים באמת טכנאי מחשבים עד הבית, אתם יכולים לקבל הצעות מטכנאי מחשבים. ואם אתם טכנאי מחשבים אתם מוזמנים ליצור קשר, לראות איך אפשר לשלב אתכם באתר, כמובן בתשלום. וזהו, אני מקווה שנהנתם, שלום ולהתראות.